אם תיקחו את מלכת אסתר בתקופת אחשוורוש, היא שזה שהיא הייתה קרובה למלכות, עזרה לעם ישראל לכל לשרוד. גם האמריקאים בארצות הברית הם בדיוק כמו מלכת אסתר, עוזרים לעם היהודי בארץ ישראל לשרוד. עוזרים לחקלאים בשני מובנים. אחד, מבחינה כלכלית שהיא נותנת להם את התמיכה, היא לא נותנת את כל מה שאתה מרוויח, אבל היא נותנת לך משהו שהוא בסיס, שאתה יכול לאכול את הפרוסת לחם, ולא אגיד את השמנת, ואת הליוגורט. אתה לא חייב את הקולה, את הקוס מים. אתה יכול לשלם את החשמל. אתה יכול לשלם כמה דברים קטנים. שאתה לא, כשפותח את המקרה, והוא לא לגמרי ריק. אז אין לי קוויאר. אני בן כובח או לא אוהב דגים, אז מה זה משנה הקוויאר או לא קוויאר? אתה מבין? מצד שני, נותנת לך שאתה לא לבד. שזה משהו שהוא רוחני, שאותו אי אפשר להסביר במילים, או בכסף. זה משהו שאתה בתוך תוכך מרגיש את זה. כשאתה מרגיש את זה, זה שונה. החקלאות בארץ היא קשה, אבל אם אתם רוצים שתהיה לכם גאולה, ואתם מאמינים שתהיה גאולה, תעזרו לחקלאים שכמה שיותר שומרי שמיטה, כך תהיה גאולה יותר מהרה בימינו. יתברך וישתבח שמו.